שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא, האם ועד כמה חשוב כשאתה לוקח יועץ בכל תחום, האם ועד כמה חשוב שאתה תתחבר עם האופי שלו, שתתחבר אליו? נגיד אתה לוקח יועץ עסקי, כמה חשוב שאתה תתחבר איתו, שתוכלו להיות חברים טובים? שאתה אומר הבן אדם הזה הייתי שמח להיות חבר שלו, יכולתי להיות חבר שלו. כמה חשוב החיבור האישי, הבין אישי, בינך לבין היועץ שלך. וכמובן שזה כמעט ולא חשוב בכלל, ממש לא חשוב. ואפילו זה יכול לגרום נזקים, ואני אסביר בדיוק את הסיפור. תתרכזו טוב טוב. האם זה יהיה נכון שכנראה יהיה לך יותר קל לתקשר עם יועץ, שהוא חבר שלך, זה נכון? כן, כי אם הוא חבר שלך יותר קל לכם, כי הדו-שיח יותר כיף, יותר קל, זה נכון. בוא נניח נגיד שיש יועץ, שאתה מתחבר איתו, אתה בראש שלו, אתה מתחבר לבן אדם הזה. האם זה נכון שיהיה לך יותר קל לתקשר איתו, כשהוא יגיד לך משהו יהיה לך יותר קל לנהל איתו שיחה? זה נכון? האם זה יהיה נכון לומר שאם יש בן אדם שאתה ממש לא מתחבר לאופי שלו, לא מתחבר לגישה שלו, לא מתחבר לדיבור שלו, לא מתחבר אליו, האם זה יהיה נכון לומר שכנראה יהיה לך הרבה יותר קשה לקבל ממנו ייעוץ בכל תחום שהוא? האם זה יהיה נכון? נכון. אז מההיבט הזה, תסתכלו, תתרכזו טוב טוב. אם היינו שואלים את השאלה הבאה, מאיזה יועץ יהיה לך יותר קל לקבל ייעוץ, במישהו שאתה מתחבר לאופי שלו ושאתה מרגיש שיכולתם להיות חברים טובים, או במישהו שאתה לא מתחבר לאופי שלו? מאיזה יועץ יהיה לך יותר קל לקבל ייעוץ? מיועץ שאתה מתחבר לאופי שלו. מה הדבר הכי חשוב בחיים כדי שיהיה לך קל לקבל ייעוץ מיועץ כלשהו בכל תחום שהוא? שתהיה לכם תקשורת טובה. זאת אומרת, במה תלוי, תתרכזו טוב, במה תלוי אם יהיה לך קל לקבל ממנו ייעוץ, אם יהיה לך קל לתקשר איתו, להבין מה הוא אומר, בכמה אתם חברים טובים? זה נכון. אבל כשאתה לוקח יועץ, מה שחשוב זה לא כמה קל יהיה לך לתקשר איתו. מה שחשוב זה כמה הייעוץ שלו יעזור לך בסוף. מה זאת אומרת? אם יש מישהו שייתן לך ייעוץ טוב, אבל הוא דובר סינית ואתה לא תבין אותו, אז זה לא עוזר שהוא נותן לי ייעוץ טוב, אני לא מבין מה הוא אומר. ואם הוא מדבר עברית, אבל בשפה שאתה לא מבין אותו, אז זה גם לא עוזר מה שהוא אומר. אבל השאלה היא, איזה ייעוץ יעזור לך יותר? האם כשאתה חולה, מה עדיף לך? אתה הולך לרופא, או שאתה הולך לחבר שלך? מי אתה מעדיף שיטפל בך? שאתה צריך לעשות ניתוח. איך אתה בוחר מנתח הכי טוב? לפי אם המנתח הוא חבר שלך, או לפי כמה שאתה חושב שהוא מקצועי, שיש לך תקלה ברכב, שיש לך איזה בעיה מורכבת, למה אתה הולך? אתה הולך למישהו, עכשיו נגיד שחברת נאסה צריכה לפתח חללית, מה הם מחפשים? הם מחפשים את מי שהוא הכי מוכשר שיכול לפתח את החללית, או את הבן אדם הכי חברמן? מה הם מחפשים? את הבן אדם הכי מקצועי. בדרך כלל, זה לא תמיד, אבל הרבה מאוד פעמים, האנשים הכי מקצועיים בארגון, זה אנשים שהמערכות יחסים שלהם מזעזעות. אין להם חברים, הם אנשים בודדים, הם אולי בלי זוגיות, הם אנשים כאלה שכל היום הם עסוקים במקצוע שלהם. אבל בסוף שצריך לפתור את הבעיה, למי פונים? אליהם, כי הם אנשי מקצוע יותר טובים. מה שבאתי להראות זה שקודם כל איש המקצוע הכי טוב הוא לא בהכרח איש המקצוע הכי נחמד. קודם כל צריך לדעת את זה. כשאתה מחפש יועץ, אתה צריך לשאול את עצמך קודם כל כמה אני חושב שהוא מקצועי. אם אתה מחפש יועץ לענייני רכב, אתה צריך קודם כל שאלה ראשונה, כמה אני חושב שהוא מבין בענייני רכב. אתה מחפש יועץ לענייני זוגיות, כמה אני חושב שהוא מבין בענייני זוגיות. אתה מחפש יועץ לענייני עסק, כמה אני חושב שהוא מבין בעסק. לפני אם הוא חבר שלי, הוא לא חבר שלי, הוא כן חבר שלי, אם הוא נראה לי בחור חייכן ועדיב ונחמד, ושירותי, זה אנשים שרוצים שידפקו אותם, אז שיחפשו מישהו שירותי שידפוק אותם. בן אדם שמחפש שהעסק שלו יצליח, לפעמים הוא צריך לחפש מישהו שירביץ לו עם פטיש על הראש. עכשיו בואו תבינו עוד סיפור. אם אתה
הולך למוסך. הולך למוסך. האם אתה השם שהרכב שלך מקול התקלקל? אתה לא השם שהרכב שלך התקלקל. אתה הולך למוסך. מה תחפש? את המוסך הכי טוב. נכון שאתה תעדיף שזה גם יהיה אנשים נחמדים. זה נכון. אבל הכי חשוב שזה יהיה הכי טוב. זה יותר חשוב מכל דבר אחר. כמו הסופ נאצי. הסופ נאצי זה דמות מסיינפלד, מסדרה סיינפלד, שזה הנאצי של המרק. הוא היה בן אדם הכי מגעיל, אבל המרק שלו היה הכי טוב. וכולם עמדו בתור, למרות שהוא היה בן אדם מזעזע, המרק שלו היה הכי טוב, כולם קנו את המרק. עכשיו, אז כשאתה הולך למוסך, אתה מחפש שזה יהיה המוסכניק הכי טוב. כשאתה הולך לרופא, אתה מחפש שזה יהיה הרופא הכי טוב, ולא אכפת לך גם אם הוא יקלל אותך, וזה, אתה אומר, הוא רופא הכי טוב, שרק שירפא אותי, גם שידרוך לי על הראש, רק שירפא אותי. אבל, יש עוד אבל. כשאתה הולך ליועץ, אתה רוצה שהוא יעזור לך בדבר שכן קשור אליך. מה הכוונה? כשהרכב שלך מקולקל זה לא באשמתך. כשיש פנצ'ר זה לא באשמתך. נגיד שלא באשמתך. אבל כאשר אתה לא מצליח בעסק שלך, סיכוי גבוה שזה בגלל האופי שלך. זה לא רק בגלל שמשהו כוח עליון. בדרך כלל אתה לא מצליח בעסק שלך בגלל האופי שלך. לא שאתה בן אדם רע. אבל משהו באופי שלך מונע ממך להצליח בעסק שלך. אתה לא חושב נכון, אתה לא רואה נכון, מה שזה לא יהיה. הסיבה שאתה לא מצליח בזוגיות, הרבה פעמים זה בגלל האופי שלך. הסיבה שאתה לא מצליח עם נשים זה בגלל האופי שלך. הסיבה שאת לא מצליחה במערכות יחסים זה בגלל האופי שלך. חלק גדול מהסיבה שאת לא מצליחה זה בגלל האופי שלך. לא רק בגללך, בסדר, אבל גם בגללך. זה גם קשור אלייך. עכשיו שימו לב לדבר הבא. מה יותר קל? יותר קל להיות חבר של מישהו שיש לו אופי כמו שלנו, או שיש לו אופי שונה, הפוך משלנו, מה יותר קל? בדרך כלל רוב האנשים יהיה להם יותר קל להתחבר למישהו שיש לו אופי כמו שלהם. זאת אומרת, אם אתה טיפוס מסוים, יהיה לך הרבה יותר קל להתחבר למישהו שהוא טיפוס כמוך. בדרך כלל, לא תמיד, בדרך כלל, אנשים בדרך כלל חברים, יש ביניהם קווי דמיון, הם לא אנשים הפוכים לחלוטין. כי אם הם הפוכים לחלוטין, מה הם עושים ביחד? בדרך כלל, לא תמיד. זאת אומרת, שאם אתה הולך לקבל ייעוץ עסקי, ואתה מתחבר ל... אני לא אומר שזה רע להתחבר ליועץ, אבל מאוד יכול להיות שהסיבה שאתה מתחבר אליו, זה כי יש לו אופי כמוך. ואם אתה בוחר את היועץ שלך לפי זה שאתה מתחבר אליו, ועוד פעם, אני לא אומר שזה לא חשוב שתתחבר אליו. אם תתחבר אליו, יהיה לך יותר קל להבין אותו. יהיה לך יותר קל לתקשר איתו, שזה חשוב. אבל הרבה פעמים הסיבה שאתה מתחבר אליו, זה בגלל שהוא דפוק כמוך. זאת אומרת, אתה, יש לך אופי מסוים, שמוביל אותך לתוצאות מסוימות, ואז אתה לוקח יועץ, שאתם יכולים להיות החברים הכי טובים. למה? כי הוא דפוק כמוך. יש לו אופי כמו שלך. עכשיו, זה נכון שיש לו איזה תעודה על הקיר, תעודת משהו, זה נכון. זה נכון שיש לו איזה קליניקה או שהוא איזה גורו לאיזה עניין, אבל האופי שלו כמו שלך. הוא לא יכול לעזור לך יותר מדי. הוא אפילו יכול לגרום לך לנזקים. ולכן, הרבה פעמים הבן אדם שאתה מתחבר אליו, הוא דווקא בן אדם שממש לא יכול לעזור לך. כי הוא כמוך, וכמו שאתה לא יכול לעזור לעצמך, מישהו כמוך לא יכול לעזור לך. ולכן הרבה פעמים אתה צריך מישהו שהוא יהיה באופי הפוך משלך. עכשיו, זה נכון שכדאי שהוא גם יוכל לתקשר איתך. זה נכון. מה שאני אומר בסופו של דבר זה שימו לב. כשהיועץ שלך יש לו אופי כמו שלך, כשהוא יכול להיות חבר שלך, יש יותר סיכוי שאתה תבין אותו ותתקשר איתו. זה אמת. מצד שני, כשהוא יותר מדי חבר שלך, כשהוא יותר מדי כמוך, במובן מסוים זה סימן רע, זה לא סימן טוב, כי זה כמו לבקש ייעוץ מעצמך, ולא בכך שאתה רוצה לבקש ייעוץ מעצמך. לכן, בסופו של דבר, חברים, כשאדם לוקח יועץ, תחפש קודם כל כמה הוא מקצועי. אחר כך תמצא אפילו מתורגמן שיתרגם, שהמתורגמן ידבר איתו ויסביר לך. אתה עכשיו מחפש רופא, אתה חולה סרטן, אתה צריך תרופה, תחפש מי הרופא הכי טוב בעולם. גם אם הוא דובר סינית והוא השטן. עכשיו, אתה לא יכול לתקשר איתו, נכון? אז תיקח מתווך, תשלם כסף למתווך, למתורגמן שיתרגם. אבל עדיף לך ללכת לרופא הכי גדול.
למומחה הכי גדול, קודם כל תשפוט אותו לפי כמה שאתה חושב שהוא מקצועי. איך לדעת אם הוא מקצועי? האם זה לפי כמות התעודות על הקיר? תראו כמה תעודות יש כאן. האם זה לפי כמות התעודות על הקיר? זה עוד שאלה אחרת. איך לדעת מי מקצועי זה שאלה אחרת. אבל מה שבטוח נכון, שחשוב כמה הוא מקצועי יותר מאשר כמה הוא חבר שלך. זה הכל. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לבחור יועץ, איך לבחור ייעוץ, בחירת יועץ, בחירת מנטור, ייעוץ, כל מיני דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף. גם אפשר לכתוב אמפתיה טיפולית, אמפתיה בתהליך טיפולי. כמה חשוב שהמטפל יהיה אמפתי, שזה אחד הדברים הכי לא חשובים. כמובן שעדיף גם וגם, אבל זה אחד הדברים שהם הכי גרועים שיכולים להיות לך, שהמטפל שלך יהיה אמפתי כלפיך, כי אז הוא ידפוק אותך איתו ביחד. כאילו, הוא פשוט לוקח את הבעיה שלך, משליך על עצמו, מרחם על עצמו, מרחם עליך, ואז שניכם הופכים להיות קורבנות של המציאות. בקיצור, שיהיה בהצלחה.